הוויז'ן שלכם לאיכות חיים. הוויז'ן שלכם לעתיד טוב יותר. הוויז'ן שלכם לעיצוב וסטייל. ויז'ן, חיים היום את המחר. ויז'ן, מבית רמי לוי נדל"ן. ויז'ן, שני מגדלי מגורים המתנסים לגובה של 30 קומות ומגדל נוסף בין 20 קומות במתחם מגורים ייחודי, המאפשר לכם ליהנות מכל העולמות בלי לצאת מהפרויקט. המתחם נבנה במיקום אסטרטגי בתבורה של העיר, רובע וינר החדש, המהווה נקודת מפגש של שכונת תלפיות המתחדשת, שכונת ארנונה ורמת רחל. במקום עובר הקו הכחול של הרכבת הקלה, שיחבר אתכם ישירות למרכז העיר ולשכונות הצפוניות של ירושלים. כמו כן, יתאפשר לכם ליהנות מנגישות נוחה לכל מוקדי העניין, הבילוי והפנאי בירושלים, מדרך חברון, דרך משה ברעם ודרך בית לחם. בפרויקט ויז'ן דאגנו ליצור עבורכם סביבת חיים עוטפת, תוך חיבור לקהילה שהיא כמו משפחה. כאן פשוט תוכלו לרדת מהבית לסיבוב סידורים בסדרת החנויות, להריח את המאפים הטריים, לקבוע עם חברה לבית קפה, או לשחק עם הילדים בגינה. כמו כן, ניתן ליהנות מפיתוח סביבתי עשיר, הכולל בין היתר בית כנסת, חדר כושר וגן ילדים. הפרויקט תוכנן על ידי האדריכל אמציה ארנסון, בעיצוב אדריכלי קפדני, כדי להעניק חוויית מגורים אופטימלית. הלובי המושקע עם פינת הישיבה, הינו בעיצוב עכשווי של מעצבת הפנים ליאור הניב. חוויית המגורים שלכם בדירות הינה בסטנדרט גבוה, עם חללים מרווחים, שופעים אור ואוויר. לדירות מרפסות המשקיפות אל הנוף היפה בעולם. נוף ירושלמי עוצר נשימה 365 ימים בשנה. לבחירתכם, תמהיל דירות עשיר ומגוון. דירות 3, 4 ו5 חדרים, מיני פנטאוזים ופנטאוזים מרהיבים. אנחנו כאן כדי להעניק לכם שקט נפשי וללוות אתכם יד ביד עד לכניסה לבית החלומות שלכם בירושלים. ויז'ן, חיים היום את המחר.